ההתייחסות הציבורית בפורטוגל השתנתה, כל הסטיגמה של משתמשי סמים השתנתה, ולמעשה הרבה יותר קל למשתמשים לשוחח על הבעיה שלהם, בין אם זה במשפחה או במקומות עבודה בקהילה. עסקת החבילה הזו היא כוללנית, היא שגרמה לשינוי מהותי בתפיסה הציבורית והמקצועית כלפי משתמשים וביכולת לחולל אצלהם שינוי לטובה, וכיום קשה מאוד למצוא אנשים בפורטוגל שמתנגדים למודל הזה. שוב, זה מודל הפורטוגלי, יש דברים במודל הזה שאנחנו עדיין לא כל כך מבינים. זה אחד המודלים שאנחנו מסתכלים עליו ביחד עם מודלים אחרים כדי לראות מה מתאים. בעיניי המודל הפורטוגלי הוא מודל מאוד מאוד נכון, אני מודה שאני מכירה אותו כבר ממזמן. העניין הוא התפיסה. אם אנחנו נמשיך להתייחס לצרכני קנאביס שהם עבריינים, אנחנו נמשיך ככה, נשאר פה בעוד ועדות ועוד ועדות, ואנחנו נגיד מה ככה ואתם תגידו ככה. בעיניי חייב להיות שינוי תפיסתי של המשרד, חייב להיות, והשינוי הוא איך אנחנו רואים את המשתמש. האם אנחנו רואים אותו כעבריין או כמישהו זקוק לעזרה? תחשבו כמה משאבים ששוטרים הולכים לבתים ומבצעים חיפושים, והסנגוריה הציבורית ובתי המשפט שמלאים. אם את כל המשאבים האלו היינו משקיעים בטיפול והתמכרויות, במכוני גמילה נאותים, כמו שאנחנו יודעים שלא מגיעים מספיקים תקציבים אליהם, אנשים שממתינים חודשים, לפעמים אפילו שנים, עד שהם מסוגלים להיכנס לתוך מכון גמילה, אז היינו רואים שינוי בעצם גם בגישה וגם בכמות המכורים במדינת ישראל. זה נראה הגיוני שנהרוס לאדם את החיים שלו בגלל פתיחת תיק פלילי, מעצר ואפילו כלא על עבירה של שימוש עצמי.